עוד יותר מוקדם ומוקדם. זה נהדר. מוקדם. לפני 100 שנים נכנס הגנרל אלנבי לשערי העיר ירושלים. ומהאירוע הזה נולד השיר היהודי המושמע ביותר בעולם, הווה נגילה. שאולי הפזמון המזוהה ביותר עם הפולקלור היהודי, ששום חתונה יהודית לא שלמה בלעדיו, לא בישראל, אבל בעולם. כאמור, הנה יהודי פטימר, והזמרת וכהנת השירה בציבור. הנה צרוף, אהלן, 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 שלום. אז כבר גיליתי את ההיסטוריה. גיליתי את ההיסטוריה, נכון, אבל נספר שזה גם אחד השירים שהכי שערורייתי, שערורייתיים. שערורייתיים? בדיוק, בזמר העברי. למה? כי אנחנו יודעים שצבי, אברהם צבי אידלסון כתב את השיר מן הסתם ב-1918, בגלל כניסתו של אלנבי לירושלים, אבל מה, אחרי איזה כמה שנים, ביתו של מלחין אחר בשם משה נתן זון, טענה שאבא שלה כבר כתב ב-1910 את השיר הזה. עם אותן מילים או...? אותן מילים, היא טוענת שהוא היה בן 11 בלבד, והוא כתב את השיר הזה בתור תרגיל בבית הספר, כשהמורה שלו היה אידלסון. אוקיי? וואו, אין לנו הוכחות לזה, אתם יודעים, זה סיפור מאב לבת. כן. ואידלסון הוא זה שחתום על זה, והוא זה שפרסם את זה. מה הייתה תגובתו של אידלסון? לא יודע, שניהם מתו כבר כשזה התפרסם. אה, כשהתפרסם, כן. של אברה גילסון, אבל... משפחת טייל. השאלה אם יש תמלוגים, כי זה כבר... בימים שעוד לא ידעו מה זה תמלוגים בתקופה. כן. אבל זה תכלס אחד השירים, השיר הכי מושמע, יש לו מעל 250 גרסאות בכל העולם, זה משהו פסיכי מתוך. לי הכי זכורה הגרסה של ארי בלפונטה. נראה אותה, בבקשה, תודה שאמרת. דני קיי. בניזמך, אתם יודעים מה יש בגרסה הזאת? זה כאילו פעם, זה שנות ה-60, נכון? משהו כזה? 65. זה כאילו פעם מי שהיה מבחינתנו אומן מעבר לים ששר את אב הנגילה, כאילו הוא אוהב אותנו. זה העברת השגרירות לירושלים. בדיוק, כזה. זה היה מין הצדעה. אני רוצה רק להגיד בסוגריים שזה שדני קיי נעלם מההיסטוריה ולא רואים אותו היום ולא ילדים לא מכירים אותו וכו' וכו'. חבל מאוד. זה רודן עצום כי מדובר באחד הקומיקאים באמת המבריקים ביותר. זה אוהב ישראל מושבע. כן, וואו, איזה צמרמורות של עונג הוא היה מעביר בנו כשהיינו ילדים. אוקיי, אז זה הרי בלפיונות ודני קיי. יש לנו גרסה גם של ג'ון לנון מהביטלס. ג'ון לנון, העיתונאי, הוא גם יוצר, מלחין, כתב את מים לדוד המלך, עקיבא נוף, היה חבר כנסת גם. הוא ביקר את ג'ון ויוקו במיטתם ב-1969, ועושים מהם שש שניות של השיר הזה. יש לזה תיעוד? בבקשה. זה כאילו, לנון אומר שזה השיר היהודי היחיד שהוא מכיר. כאילו, שאל אותה, אתה מכיר שירים יהודים? אמר לו, זה הדבר היחיד שאני מכיר. אז אפשר להשמיע את זה בלופ, וזה יהיה כמו השיר המלא. כבר עשו את זה, לקחו תמונה, לקחו קליפ של הביטלס משנות התחילת שנות ה-60, והשמיעו את לנון עם כל מיני הגברת קול, הכפלת קולות, ואמרו, זה הביטלס. צריך לעשות איזה מיקס של כל הגרסאות. נכון. כמו שיש עכשיו את בלעד שאו. מי עוד ערך? בוב דילן. בוב דילן, כן. רק אח מתבקש. בוב זימרמן. טוב, כן, אבל זה לא אושר, הוא רק ממוחן שם. נכון, זה עם ארי דין סטנטון, השחקן. הם היו בכנס חב"ד בקליפורניה ב-89 ושרו את השיר הזה, אבל הם שרו את זה יותר טוב מבלפונטה במובן של הגייה יותר נכונה, יותר עברית, אם שמתם לב. לא היה ונזמחה. נזמחה. אוקיי, ו? והמלך, אלוויס פרסלי. באלוויס פרסלי היו לו שורשים יהודיים. זה מתוך חזרות למופע של עוד אסלר ואידיז. עם תנועות האגן או בלי? באמת, לא חשבתי שאבא נגיע יכול להיות סקסי. וואו. להופעה הבאה שלך. סיבת הגילה, מים. את שרה את זה? זהו, אז אני שרה את זה במקומות מסוימים, בארצות מסוימים. זאת אומרת, מעבר
אתם יודעים, זה... יש לך כוח לשיר הזה? בואי נגיד, כן, כן. אני אגיד לך, אז אני אגיד לך, מבחינתי השיר הזה, למשל, לא שיר, זה יותר סוג של הימהום רפלטיבי. אז לא, הנה, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה, תראה, בארץ אני לא אשיר את זה, אלא אם תגיע לפה קבוצה של צליינים יהודים שיודעים רק את השיר הזה, אז אני אחזור עליו אולי רבע שעה באלו. אבל שבוע שעבר הופעתי בפרנקפורט ולקהילה היהודית, ועשיתי את כל ההופעה הרגילה, ואז הוצאתי את נשק יום הדין. בשנייה שהתחלתי את אבא נגילה, זה אמיתי וזה גם מתועד. כל הקהל שאג, כאילו מדובר פה על איזה שלגר מטורף. איך, איך את מסבירה? זה השיר היחידי שהם יודעים. הם יודעים את זה, והם יודעים את... זה פשוט מותקנות רדיו שהם פשוט משמיעות שיר שוב, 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 עד שזה תופס וזה הופך להיות העניין. כן, זה סוג... תראי, יש להם, הם לא יודעים הרבה דברים. במקרה גם ההופעה שהופעתי לא הייתה רק ליהודים, היא הייתה גם לאנשים, לגויים וכזה, וזה הדבר שהם ידעו. אז ידעתי שבשנייה ש... תקשיבו, חיכיתי לזה 50 דקות. 50 דקות התאפקתי, כי ידעתי שהשיא שלי, שהם הולכים להרים את הידיים ולעשות לי את השמח, זה הרגע הזה. אז זה כיף כזה, כיף להשתמש בזה. אני שמחה על השיר הזה, אגב. זה קל להגיד. לא יודעת אם לקבל את התמלוגים. קל להגות את זה גם לאנשים שהם לא דוברים. נכון. חוץ מה, אני זנחה. כן. פסטיבל הפסנתר? נכון, זאת השיר הזה אני לא אשיר בפסטיבל הפסנתר, ב-27 לאוקטובר, עם אחי מסנר. אנחנו פעם ראשונה משתתפים, אני פעם ראשונה משתתפת בפסטיבל הזה, והמופע נקרא חצר, בית וגינה, וזה כל הקלאסיקות שגדלנו עליהן. אתה בטוח תאהב הרבה שירים. למשל דוגמה. למשל פנס בודד, ודוד שמש ואנטנה, והמון כאלה שירים של סשה ארגוב, ואורלנד, וזהירה, ונרדי, וכאילו ליקטתי את כל השירים שבמסע הזה כבר איזה 30 שנה, בעיקר שירים שתמיר ארפז, בן זוגי ואני... הולכים את הדרך הזאת ביחד, כל פעם אומרים, את זה נעשה פעם באיזה ערב מיוחד. בערב הזה הוא מופע חגיגי, ועם אחי מסנר, ו... זה ב-27 בחודש זה. בחודש אוקטובר. מחר זה. בחודש הבא. נכון. בחודש הבא. תודה רבה. תודה רבה. אתם מוזמנים עכשיו לבחור לכם דברים יפים לבית.